ערב טוב קהל נכבד, אורחים יקרים. שמי רפי אבירם ואני מנהל מרכז אדמונד ולילי ספרא למדעי המוח באוניברסיטה העברית. המרכז שמח לקיים זו השנה השלישית את שבוע הקולנוע והמוח בשיתוף הסינמטק הירושלמי, וזאת במסגרת אירועי שבוע המודעות למוח הבינלאומי שחל מדי שנה במחצית חודש מרץ, השנה קצת הקדמנו. השבוע נועד להגביר את מודעות הציבור להתפתחות המדעית בחקר המוח ולהעביר את חשיבות קיומם של מחקרים בתחום הזה. במסגרת השבוע והערב, זה הערב השני, יערכו מדי ערב הרצאות של מדעני המרכז למדעי המוח והאוניברסיטה העברית, כאשר לאחר ההרצאות יוקרנו סרטים שמתאימים לנושא ההרצאה, ובסוף הערב תוכלו לשפוט עם הסרט שעמי בחר לנו הערב אכן מתאים לנושא שלו. לפני ההרצאות ישנן מצגות של סטודנטים צעירים, יש לנו 5 מעבדות שמציגות באכסדרת הסינמטק בכל ערב החל מהשעה 7:30 בערב ועד תחילת ההרצאות. בנוסף, לאורך הקיר שצמוד כאן לאולם יש תערוכת צילומים ייחודית של תאים, חלקם תאי מוח, חלקם חלבונים, בתוך כדי שימוש בטכניקות צביעה מיוחדות, מאוד מעניין לראות, ואת זה אפשר יהיה לראות גם לאחר הסרט. לפני שאני אציג את המרצה שלנו, אני מבקש להודות במלוא החום לצוות הסינמטק, לעובדים שלו על שיתוף הפעולה. בלעדי שיתוף הפעולה שלהם לא היינו יכולים להרים את הערב הזה ואת השבוע הזה, ואני מבקש תשומת לב מיוחדת למייסד הסינמטק שיושבת כאן באולם, הגברת ליה ון ליר. תודה ליה על הבית הזה, אכסניה נהדרת בשביל כולנו. תודה. ולמרצה שלנו הערב, דוקטור עמי ציטרי, דור שני למדענים, סיים את לימודי הביולוגיה בהצטיינות באוניברסיטה העברית, ולאחרי הלימודים שלו בתואר הראשון, השלים דוקטורט בביולוגיה במכון ויצמן, בעבודת הדוקטורט בנושא מנגנונים מולקולריים של העברת אותות תאיים והתמרה סרטנית. את זה תשאלו אחר כך את עמי. לאחר השלמת הדוקטורט הוא יצא להשתלמות פוסט-דוקטורט באוניברסיטת סטנפורד בקליפורניה, והוא שב והתקבל כמרצה בכיר באוניברסיטה העברית בקיץ האחרון. הוא דוגמה למאמץ שהמרכז עושה להשבת וקליטת מדענים צעירים ומבטיחים באוניברסיטה העברית. עמי ידבר על מנגנוני זיכרון וקידוד חוויות וכיצד הן תומכות, כיצד המנגנונים תומכים ביצירת תבניות של התנהגות חוזרת. זאת כדי להבין איך מנגנונים אלה משתבשים כאשר מתפתחת התמכרות או התנהגות כפייתית. בבקשה עמי. ערב טוב. איזה קהל. טוב. אנחנו הערב נדבר על איך המוח שלנו לומד ומטפח תבניות התנהגות, תבניות פעילות. אז הערב אנחנו נדבר על איך המוח שלנו לומד ומטפח תבניות פעילות, ועל החשיבות של התבניות האלה בשביל התפקוד הרגיל המוצלח שלנו, ומה קורה כשהמוח שלנו נכנס להילוך גבוה מדי ומנצל את התבניות התנהגות האלה כדי לייצר אובססיביות או התמכרות. התנהגויות שהן חסרות שליטה ומודגשות מדי. אחרי ההרצאה אתם מוזמנים לצפות בסרט רקוויאם לחלום, שאני לחלוטין בטוח שייצג בצורה מאוד אמינה מה קורה אצל מכורים כשמתפתחת ההתמכרות והתנהגות אובססיבית. אני חושב שזה הסרט שמעביר את המסר הזה בצורה הכי חזקה מכל סרט שאני צפיתי בו אי פעם. דבר, אבל מה שאני חייב להזהיר אתכם, הסרט הוא מאוד עוצמתי. זאת אומרת, זה החוזק של הסרט, והסרט יטביע חותם אצלכם, יהיה לכם קשה להתעלם ממנו בימים הקרובים. דבר אחד אני מבטיח לכם, המוח שלכם בכניסה לעולם וביציאה ממנו יהיה שונה בתכלית. אנחנו הולכים לייצר קשרים חדשים במוח, הולכים להחליש קשרים, להעלים אפילו קשרים אצלכם במוח,
וכל זה בלי שתצטרכו לקום מהכיסא, אני לא הולך לעשות פה קסמים, אנחנו נעשה את זה רק עם המקרן ועם הלוח והרמקולים, והאמת שכבר התחלנו בתהליך. אז למה? למה אני אומר דבר כזה? זאת אומרת, מה בעצם גורם לי להגיד שאתם משתנים כרגע? הסיבה שאני אומר את זה המשפט הזה. פלסטיות עצבית עומדת בבסיס ההתנהגות. והכוונה שלי בזה זה שפלסטיות, היכולת של המוח שלכם להשתנות בעקבות אירוע, לספוג חוויות ולשנות את אותו, ואז בעקבות זה לשנות את ההתנהגות שלכם בעתיד, עומדת בבסיס כל ההתנהגויות האדפטיביות שלנו, כל מה שאנחנו לומדים, רוכשים במהלך חיינו. וזה מתחיל כשאנחנו קטנים, כשאנחנו חווים את הצעדים הראשונים שלנו בעולם, או לפני שאנחנו צועדים, כשאנחנו בוחנים את העולם פעם ראשונה, מנסים ללמוד אותו. אנחנו תואמים בערך כל דבר שיש על הרצפה, ואנחנו מנסים וכל פעם שוב ושוב בוחנים את התגובה של הסביבה שלנו אלינו. ומתוך זה, כל פעם שיש חיזוק חיובי, אנחנו מחזקים דפוס התנהגות מסוים. לזה אני מתכוון כשאני אומר שאנחנו מייצרים דפוסי התנהגות ומחזקים אותם. עכשיו, ככה אנחנו לומדים להכיל את עצמנו, לסחול, ללכת, לדבר וליצור תקשורת עם העולם סביבנו. באותה צורה אנחנו מפתחים הרגלים. אז אנחנו מפתחים הרגלים של לשטוף ידיים כדי שלא להיות חולים, לשטוף ידיים לפני שאוכלים, כדי שלא נפתח מחלה או כדי שלא ינזפו בנו. ואנחנו מפתחים הרגלי אכילה לפי מה שעושה לנו טוב אחרי שאנחנו אוכלים אותו. עכשיו, כבר משתי הדוגמאות האלה אתם יכולים גם לחשוב שלפעמים אנחנו יכולים לפתח הרגלים לא רצויים, שאנחנו מחזקים תבניות פעילות שאולי היינו מעדיפים לא לחזק, ושבשלב מאוחר יותר בחיים קשה לנו למחוק אותם. עכשיו, העיקרון הזה שפלסטיות עצבית עומד בבסיס ההתנהגות הוא לא חדש, זה לא רעיון שנולד אתמול, זה רעיון שהציע אותו ויליאם ג'יימס, הרופא, הפסיכולוג, הפילוסוף האמריקאי, לקראת סוף המאה ה-19, וכדי לא לשבש את האנגלית הזאת האסתטית, אני אביא את הדברים במקור, הוא אומר, "Man is born with a tendency to do more things than he has ready-made arrangements for in his nerve centers." זאת אומרת, המסר פשוט. אנחנו נולדים עם איזשהו קונן קשיח, אבל הוא לא קשיח. הוא מאפשר לנו לעשות הרבה יותר ממה שנראה בתוך החיוות הקשה שקיים שם. ואז הוא תובע את המונח, plasticity. ואומר, plasticity means the possession of a structure weak enough not to yield to an influence, but strong enough not to yield all at once. זאת אומרת, הוא אומר שהפלסטיות המוחית הזאת, זו בעצם חולשה. זו היכולת של המוח לספוג ולהשתנות בעקבות חוויות, אבל הכוח לעמוד ולהחזיק את החוויות האלה, את הדפוסי התנהגות שהוא מייצר, ושהם יהיו עמידים לשינוי בהמשך. ואז הוא בא ואומר לנו משפט לדעתי מופלא ומאוד קשור לנושא שלנו הערב. Could the young but realize how soon they will become mere walking bundles of habits, they would give more heed to their conduct during the plastic state. זאת אומרת, אילו כשהיינו צעירים, היינו מודעים כמה מהר אנחנו נהפוך לפלונטר של הרגלים, היינו אולי מתייחסים אחרת כשאנחנו מייצרים את התבניות התנהגות האלה, כדי לא לשלם את המחיר עליהם מאוחר יותר. טוב, עד עכשיו דיברנו ככה בגדול על שינויים פלסטיים במוח, בואו נשאל איפה השינויים האלה ממוקמים. איפה למידה וזיכרון יושבים בתוך המוח? אז בשביל זה אנחנו צריכים להיכנס לתוך הגולגולת, להסתכל על העצבים. יש כמה מאות סוגים של תאי עצב במוח. הם מאורגנים ברשתות מאוד סבוכות, בתקשורת בין מאות אזורים שונים. כל זה אני לא חושב שאני מחדש לכם שום דבר. איפה יושב הזיכרון? איפה הוא מקודד? אז
מה שאנחנו עכשיו יודעים, וזה גם ידוע בערך כ-100 שנה, זה שתקשורת בין עצבים קורית במה שנקרא מרווח הסינפטי. כל תא עצב יש לו שלוחה ייחודית שאיתה הוא שולח אותות לתאים שנמצאים אחריו ברשת, ועץ ענף שאליו הוא סוכם קלט מתאי הצו שמעבירים אליו את האינפורמציה, מעבירים אליו את המקל. העץ המורכב הזה, יש עליו בערך 10,000 קלטים סינפטיים לכל תא הצו במוח, שמגיעים מאלפי תאים שפזורים ברחבי המוח, באזורים שונים במוח. אז התקשורת במרווח הסינפטי קורית באמצעות מתווכים כימיים, נוירוטרנסמיטורים, שהם משוחררים מהאזור הפרסינפטי, מהתא ששולח את האות, ונקלטים בתא הזה באמצעות קולטנים שנמצאים בתא, ואז הוא מתווך את האות החשמלי ומעביר אותו הלאה. אתם רואים כאן את האות החשמלי מגיע, והאות החשמלי שמתווך בתא שקיבל את האות. אז ככה אינפורמציה מועברת במוח. איפה מקודד הזיכרון? איפה הוא יושב? אז המחשבה המובילה כיום בתחום היא שהזיכרון עצמו גם יושב בשינויים בחוזק הסינפטי. הוא מקודד בתוך הסינפסות ומקודד על ידי זה שהעוצמה של הסינפסה משתנה. אז אנחנו יכולים לחזק סינפסה על ידי זה שמגדילים אותה פיזית ומוכנסים יותר קולטנים אליה, או שסינפסה יכולה להיחלש על ידי הקטנה פיזית ועל ידי אובדן של קולטנים. אז מה שיקרה במצב כזה זה שאינפורמציה שמגיעה או שתהיה משמעותית יותר מבחינת התא שקולט אותה, או שתהיה משמעותית פחות. ובצורה מפוזרת על פני הרשת העצבית, שאנחנו, מה שקורה אצלנו במוח, מה שקורה אצלכם כרגע, כשאתם לומדים את המונחים החדשים האלה ומפנימים אותם, מנסים לעשות בהם סדר, מה שאולי אני לא כל כך מצליח, אבל אני מקווה שאצלכם כן קורה, אז כרגע הסינפסות אצלכם מתחזקות, מוחלשות, בתוך כל הרשת הזאת, ונוצר מרחב חדש שבתוכו מוטמע הזיכרון של החוויה הזאת כרגע. הדבר הזה נכון לגבי כל סוגי החוויות וכל סוגי הלמידה. הלמידה שדיברנו עליה שקורית אצל פעוטות, שבוחנים את הסביבה, והלמידה הסימנטית הזאת של מונחים חדשים שקורית אצלכם עכשיו. ואני תמיד נהנה מהעניין הזה של לחשוב על איך לחשוב שהסינפסות שלי משתנות, כשאני חושב על זה שהסינפסות שלי משתנות. זה מין כזה תהליך מתגלגל. עכשיו בואו נגיע לנושא של הערב, לרשתות תגמול, ל-reward pathway. אז חיזוק של תבניות התנהגות נעשה דרך המסלול במוח שנקרא רשת התגמול או ה-reward pathway. בעצם הרשת הזאת חשובה לכל התנהגות נרכשת שלנו, כל התנהגות שאנחנו רוצים לחזק. היא חיונית לכך שאנחנו נוכל, היא חיונית לכך שנבצע פעילות מינית, זאת אומרת, היא חיונית להישרדות שלנו האישית ולהישרדות שלנו כאוכלוסייה. פונקציה מרכזית ברשת הזאת זה האזור הזה שנקרא הסטרייטום. והסטרייטום סוכם קלטים מכמה אזורים אחרים במוח. אזור משמעותי זה האזור של הקורטקס הפרפרונטלי, או הפריפרונטל קורטקס, ששם יושבת האינפורמציה על בקרת שליטה. זאת אומרת, זה האזור פיקוד ושליטה של המוח, שם נמצאים המאוויים שלנו, הרצונות שלנו, הדחף שלנו, להמחיש לכם שזה האזור שכרגע פעיל אצלכם ומונע מכם לשלוף את האייפון ולבדוק מה התחדש באתר של הארץ או בפייסבוק. ובצורה אולי יותר צנועה, זו הפינה הקטנה שלנו במוח. מתוך כל המוח, שם רק אנחנו נמצאים. משם אנחנו מנסים לשלוט במידה כזו או אחרת של הצלחה על היצרים שלנו, הדחפים שלנו, ההתנהגויות שלנו. בעצם מוקצה לנו נדלן מאוד קטן בתוך המוח. עוד קלט חיוני ברשת התגמול זה הקלט של מההיפוקמפוס,
מעביר אינפורמציה על קונטקסט או הקשר מרחבי. כשאתם הצלחתם לנווט את דרככם היום לסינמטק, להרצאה ולסרט, אתם השתמשתם בהיפוקמפוס, הוא היה מאוד פעיל אצלכם, והוא זה שקודד וניווט את המסלול לכאן. קלט נוסף מגיע מהמגדלה, והוא מספק אינפורמציה על המצב הרגשי או על עקה. והקלט המשמעותי ביותר בהקשר של חיזוק תבניות התנהגות, ובמיוחד בהקשר של התמכרות ואובססיביות, זה הקלט של דופמין ממרכז המוח. דופמין בעצם מסגנה לנו, מעביר לנו את המסר, או מחזק את היצירה של תבניות, על ידי זה שהוא קובע את הערכת התגמול. זאת אומרת, האם האירוע שקרה זה משהו שאנחנו רוצים להמשיך ולעודד אותו, או שאנחנו מעדיפים להתעלם ממנו ולא לחזק אותו. עכשיו נדבר על פעילות של סמים ממכרים. אז לצורך זה נסתכל על השקופית הזאת, שאנחנו רואים פה שלוחה שבאה מתא דופמינרגי, שמשחרר דופמין שנקשר לקולטנים בתא השכן ומחזק דפוס התנהגות מסוים. קוקאין נקשר פה לטרנספורטר שמחזיר חזרה את הדופמין ומעכב את הספיגה שלו בתא ששחרר אותו. בעצם, למה זה חשוב? דופמין, כשהוא משוחרר, צריך בקרה מאוד אדוקה, כדי שלא נחזק אירועים שאנחנו לא רוצים לחזק אותם, או שנקבל את הריאוסטט הזה, את הבקרה הנכונה של כמה אנחנו רוצים לחזק אירוע. בנוכחות של, ובעצם בשביל לשלוט בזה, אנחנו מקבלים ספיגה מאוד מהירה חזרה של דופמין, ככה שהאירוע הזה הוא מאוד קצר. קוקאין מעכב פה את הספיגה חזרה של דופמין, ומציף את המרווח הסינפטי בדופמין, וככה מייצר גם את תחושת ההיי אצל מכורים, וגם מחזק דפוסי התנהגות. ובעצם כל הסמים הממכרים משפיעים על הזמינות של דופמין במוח, וספציפית בסטריאטום. אז דיברנו על קוקאין שגורם לכך שיהיה פה שיטפון, הצפה של דופמין במרווח הסינפטי, כך גם אמפטמינים וכל הסמים המעוררים הממכרים. ניקוטין מעורר שחרור של דופמין מתוך התאים הדופמינרגיים עצמם, זאת אומרת, הוא גורם להם לשחרר יותר דופמין. אלכוהול, אופיאטים ובנזודיאזפינים כמו ווליום, כולם מעכבים תאים איניביטוריים בתוך הרשת המקומית של התאים הדופמינרגיים, אז בעצם אם מעכבים את המעכב, משחררים את העיכוב, אז הם מקבלים יותר שחרור של דופמין. ואופיאטים גם, יש להם פעולה נוספת שהם יכולים לחכות את ההשפעה של דופמין ישירות על תאי המטרה. אוקיי, בואו נחזור לרשת התגמול ונתחיל להבין מה קורה במוח של אדם שמתמכר לסמים. אז פעם ראשונה שאדם חווה חוויה של התמכרות, הוא מגיע נגיד למסיבה בנוכחות חברים, באיזשהו הקשר מרחבי מסוים, ואומרים לו בוא תנסה, זה אחלה, זה עושה טוב. הוא מקבל החלטה מודעת. הוא מפעיל את הפריפרנטל קורטקס ומחוזק אצלו אירוע, יש לו היי ומחוזק אצלו אירוע, מקבל חיזוק משמעותי, אירוע שמקושר אצלו גם מרחבית וגם למצב נפשי. האדם חוזר עוד פעם, שוב הקשר חברתי, הוא נזכר בחוויה החיובית שהייתה לו, הולך על סמים שוב. ואז קורה שאותו אדם, המצב הנפשי שלו אולי פחות טוב, אולי הוא קצת מעורער, והוא רוצה להרגיש שוב את התחושה הנהדרת הזאת שהוא הרגיש עם הסם. עכשיו מה שמניע אותו זה פחות ההחלטה המודעת, אלא יותר החלטות רגשיות. הוא הולך ויודע איפה להשיג את הסם, כי זה מקודד אצלו בתוך איזשהו הקשר מרחבי, ועכשיו מה שמחוזק לנו כאן זה יותר ויותר הרשת הזאת של אינפורמציה מרחבית, ואינפורמציה על מצב רגשי. וכל זה בא על חשבון היכולת שלו בעצמו לשלוט בזיכרון הזה, בחוויה הזאת. וככה האדם מתחיל להסתחרר לתוך מצב שאו מצבים נפשיים מוגדרים יכולים לזרוק אותו, לחפש את הסם
להגיע למקומות שהוא יודע להשיג בהם את הסם, או הוא פוגש חבר שהוא צרח איתו סם, או מגיע לאיזושהי סביבה שמזכירה לו את החוויה של הסם, והוא נזרק חזרה לחפש את הסם, ויש לו מעט מאוד שליטה על זה, כי הקלטים שלו מהאזורים הפרפרונטליים מוחלשים. בעצם הבעיה הגדולה בהתמכרות היא לא להפסיק לקחת סמים. הבעיה הגדולה בהתמכרות נובעת מזה שאדם שהפסיק, הוא יכול להפסיק לחודשים, הוא יכול להפסיק לשנים, אבל הקשרים מסוימים יכולים לזרוק אותו חזרה לתוך ההתנהגות הזאת, לתוך הרצון לחפש ולקחת סם, או מצב נפשי יכול לזרוק אותו חזרה לשם. זאת אומרת, אנחנו יכולים להבין את הרשתות העצביות שעומדות בבסיס ההתנהגות הזו. אוקיי. אז בעצם אנחנו מבינים את הרשת, אנחנו מבינים מה קורה, או יכולים לתת תיאור ככה די משכנע של מה קורה במוח של מכור, אז פתרנו את הבעיה, נכון? זאת אומרת, יש לנו פה את דופמין, הוא אשם בהכל, בואו ניפטר ממנו, וזהו. אנחנו נחסוך מאנשים מכורים, או מאנשים שיש להם איזושהי התנהגות אובססיבית, את הבעיות שלהם. אבל לא, אם אנחנו במעבדה גורמים לכך שלחיות, לעכברים, לא יהיה דופמין, אז הן מתות מהר מאוד מחוסר תזונה. אין להן את החיזוק החיובי הזה שדוחף אותן לקבל אוכל. אז אנחנו לא יכולים להוציא את הדופמין מהמערכת וככה לפתור את הבעיה. כרגע בעצם אין לנו פתרונות ממש מוצלחים להציע לאנשים עם הבעיות האלה. אבל מה? אנחנו כן נמצאים בתקופה הכי מלהיבה במדע כרגע. אנחנו בעיצומן של מהפכות מאוד משמעותיות במדע הביו-רפואי, שמהן בשאיפה נוכל להצמיח בטווח זמן סביר עזרה לאנשים שסובלים ממחלות נוירופסיכיאטריות למיניהן, כולל התמכרות והתנהגויות אובססיביות. המהפכות האלה הן מהפכה אחת עצומה של המהפכה הגנומית, שהיא מהפכה גורפת לכל המדע הביו-רפואי. המהפכה הזו היא מהפכה טכנולוגית. נוצרים כלים הולכים ומתחזקים והולכים ונהיים זולים יותר, כלים שמאפשרים לנו להבין איך הגנים שלנו בגוף עובדים, מתי הם פעילים, מתי הם מושתקים, מה ההשפעה של מוטציות, מה גורם למחלה אצל אדם כזה או אחר, מה גורם לנטייה למחלה, מה גורם לכך שהמערכת החיסונית תפעל בצורה כזו או אחרת, הכל מתוך הבנה של הבסיס הגנטי, הגנומי של המחלות, וההשלכה של הדבר הזה היא כבר בשטח בתור personalized medicine או רפואה פרטנית. היכולת להתאים בצורה אישית טיפול. אנחנו רואים את הניצנים הראשונים של זה בסרטן ובמחלות כלי דם, במובן הזה שיש התאמה בין הגנוטיפ, בין המבנה הגנומי, הגנטי של הסרטן אצל אנשים והטיפול שמוצע להם. אבל המהפכה הזו הולכת וגוברת תאוצה, ובשאיפה בשנים הקרובות היא תיושם לגבי מגוון מאוד רחב של מחלות, ככה שאם לכם תהיה בעיה אתם תלכו לרופא, ידעו להתאים לכם תרופה שמותאמת למבנה הגנטי האישי שלכם, ולא משהו כזה שמנסה לתפוס ולפעמים מפספס, כי הוא לא מותאם למה שגרם למחלה. המהפכה השנייה, האמת שגם עוד משהו שרציתי להגיד לגבי המהפכה הגנומית, זה שמעבר להשפעות הישירות שלה על היכולת שלנו לדיאגנוזה ולהבנה של גורמי מחלה, היא גם מייצרת בשבילנו המדענים התלהבות אדירה, כי נוצרים המון כלים שאנחנו יכולים להשתמש בהם במעבדה, כלים ישימים. ובעצם תוצר של המהפכה הגנומית זה היכולת שלנו לקחת את הגנום של כל אורגניזם ולשחק איתו.
ואנחנו יכולים לקחת עכברים ולעשות בהם שינויים שלא יאומנו, ואנחנו יכולים לקחת את האויבים הכי גדולים של האנושות, כל מיני וירוסים זוועתיים שלמדו פרצות מיוחדות בתוך המערכת שלנו וככה תוקפים אותנו, לשחק עם הגנום שלהם ולנצל את מה שהם למדו עלינו כדי ללמוד עלינו חזרה, כדי להבין מה הם למדו וככה להתקדם עם המדע הבסיסי שלנו. המהפכה השנייה היא גם קשורה למהפכה הראשונה, והיא מהפכה גם טכנולוגית, אבל יותר ספציפית לנוירוביולוגיה מולקולרית, וזו מהפכה של כלים חדשים שנוצרו. והכלים האלה גם נובעים מכלים גנטיים שמאפשרים לנו לדקדק ולזהות רשתות עצביות ברזולוציה גבוהה מאוד, אבל גם יש כלי אחד חזק שנקרא כלי אופטוגנטי. אופטו מלשון אופטיקה או אור, וגן, כמובן גן. הכלי הזה, אם אנחנו מכניסים כלי אופטוגנטי לנוירונים, לתאי הצב, אנחנו יכולים לשלוט בפעילות שלהם בצורה מלאה. אנחנו יכולים להפעיל אותם עם אור של לייזר, או לעכב אותם עם אור של לייזר, לגרום להם לפעול בכל צורה, ממש באותה שפה שמערכת העצבים מדברת, ככה אנחנו יכולים לדבר עם הנוירון בשלט רחוק, עם העצב מחוץ למוח. והשילוב של הכלים האלה, שניהם מייצרים מהפכה עכשיו, ממש עכשיו, אלה כלים חדשים שמייצרים כרגע מהפכה, ואני מקווה שאת התוצרים שלהם נראה בתור טיפולים חדשניים בשנים הקרובות. עכשיו בואו נחזור לענייננו. דיברנו על הסטרייטום, והתייחסנו אליו בתור גוש אחד, בתור רקמה אחת, שסוכמת את כל הקלטים האלה, ומייצרת לנו תבניות התנהגות. אבל בעצם זה לא המצב. בסטרייטום, בזכות כלים גנטיים, אנחנו יכולים לזהות שיש לנו שני סוגי תאים שיחד מרכיבים 95% מתאי הצב בסטרייטום, אלה תאי ה-D1 שפה מסומנים גנטית בצבע אדום, ותאי D2 שמסומנים פה בירוק. תאי ה-D1 הם התאים שבעצם מחזקים אצלנו דפוסי התנהגות. וכל פעם שמתחזק אצלנו דפוס התנהגות זה מקודד בתאי D1. תאי D2 ששוכנים ממש צמוד אליהם, ותאי ה-D1 נקראים תאי GO. זאת אומרת, בהגה המקצועית. הם אלה שדוחפים קדימה. תאי D2 נמצאים ממש צמוד אליהם ברקמה, אבל הם נקראים תאי no-go, כי התפקיד שלהם הוא לרסן את הפעילות של תאי D1, ולמנוע מאיתנו לחזק כל חוויה שאנחנו חווים. עכשיו, אילולא היו לנו את הכלים הגנטיים האלה, תאים האלה היו נראים לגמרי זהים. לא הייתה לנו דרך להפריד ביניהם. בזכות הכלים הגנטיים אנחנו עכשיו יכולים להפריד ביניהם וגם לשלוט בהם בצורה ייחודית. עכשיו בואו נעשה תרגיל מחשבתי. בואו נגיד שיש לנו את היכולת להכניס כלי אופטוגנטי לתאי D1 ולחזק דפוס התנהגות. על ידי לייזר, על ידי הכנסה של סיב אופטי לתוך עכבר ולייזר. עכשיו בואו ניקח את זה צעד אחד קדימה. בואו ניתן לעכבר עצמו להפעיל את התאי D1 שלו עצמו, לידי זה שהוא מפעיל את הלייזר. אז מה שיקרה לנו זה שנייצר מין לולאה כזאת, שהעכבר מחזק דפוס התנהגות, והדפוס התנהגות שהוא מחזק זה הלחיצה על הדוושה שמפעילה את הלייזר. זה נשמע קצת מדע בדיוני, אבל זה ניסוי שנעשה, והאמת שהוא ניסוי די פשוט לעשייה. משתילים קנולה עם סיב אופטי בתוך המוח של עכבר, ופה אתם רואים שהוא נראה די שמח אחרי ההשתלה של הסיב, זה לא מאוד מפריע לו. מכניסים את העכבר לכלוב, ומחברים את הסיב הזה ללייזר, ונותנים לו לבחור. נותנים לו שתי דוושות. הניסוי נעשה על ידי חבר טוב שלי, פרופסור אנטול קרייצר מאוניברסיטת סן פרנסיסקו, שבמקרה נמצא עכשיו בארץ, באילת, אתמול נפתח כנס בינלאומי דו-שנתי בדיוק על התחום הזה, ועשרות מגדולי המומחים בעולם הגיעו לארץ כדי להיות בכנס. בסוף הסרט אני גם מצטרף אליהם כדי לנהל שם
מושב על התמכרות, על המנגנונים העצביים של התמכרות. אז מה בעצם אנחנו רואים כאן? הסרט מואץ, אופס, סרט מואץ, הסרט מואץ כמה פעמים, זאת אומרת, עכבר הוא די היפראקטיבי, אבל בכל זאת הוא לא רץ כל כך מהר. אתם רואים שם את הפס הלבן, אוי, עוד פעם. אתם רואים את הפס הלבן שרואים אותו לפעמים, זה הסיב האופטי שמחובר לראש שלו, והוא רץ בתוך כלוב. עכשיו הוא חוקר את הכלוב ויש לו פה שתי דוושות. דוושה אחת כשהוא לוחץ עליה לא קורה כלום, והדוושה השנייה כשהוא לוחץ עליה, הלייזר מופעל, ואתם רואים את הנקודה הזאת שמופיעה לו על הראש, זה כל פעם שהלייזר מופעל. העכבר חוקר את הסביבה, מסתובב שם, בודק את הפינות, בודק את הדוושות, ואתם תראו איך שהוא רוכש לאט לאט את הנטייה הזו לבקר יותר ויותר בדוושה הזאת שמפעילה את הלייזר, לשהות שם יותר זמן וללחוץ על הדוושה יותר זמן. אם אנחנו היינו נותנים לסרט הזה לרוץ יותר, אז אנחנו היינו רואים שבעצם העכבר עובר לשבת שם ממש ומתיישב על הלייזר הזה, כי הוא מייצר אצלו דפוס התנהגות, על ידי זה שהוא ישירות מפעיל את התאים שמייצרים דפוסי התנהגות אצלו במוח. אז מה בעצם יוצא מניסוי כזה? קודם כל אנחנו לומדים שכנראה שצדקנו, כנראה שזו הפעילות באמת של התאים האלה, ושכל התיאוריות שהובילו לניסוי הזה יש להן בסיס. חשוב מזה, כרגע אנטול, ידידי אנטול קרייצר, ייצר לעצמו מערכת מחקרית, שבה הוא יכול לעבוד על הרשת העצבית המסוימת שתומכת ביצירת התנהגות כזאת, תבנית התנהגות חוזרת מהסוג הזה, והוא יכול להיכנס ולדקדק ולהבין את השינויים הסינפטיים, את השינויים המולקולריים שקורים שם, ובשאיפה לייצר מטרות בשביל התעשייה הפרמצויטית כדי לעזור לאנשים שמייצרים התנהגויות אובססיביות או התמכרות. אוקיי, אז אני מקווה שככה נתתי לכם שיעור מאוד מאוד מזורז בנוירוביולוגיה של למידה וזיכרון, רשתות עצביות, איך אנחנו מקודדים זיכרונות, מה קורה כשאנחנו מייצרים התנהגויות אובססיביות, מה עומד בבסיס של התמכרויות. ככה דחסנו די הרבה חומר לחצי שעה הזו. בואו נחזור לאנושות. 10% מאוכלוסיית העולם צרכה סמים אסורים במשך השנה האחרונה, 10%. 1% מהעולם מכורים לסמים. זאת אומרת, מכורים בהגדרה הכי נוקשה של המילה. 2% מהעולם סובלים מהתנהגות תורדנית כפייתית, Obsessive Compulsive Disorder, OCD. 5% סובלים מהאוכלוסייה במערב, סובלים ממגוון של מחלות נוירו-פסיכיאטריות שמונעות מהם לתפקד בצורה מיטבית ביום-יום שלהם. אין לנו ממש מה להציע לאנשים האלה, כי המערכת, השינויים ברשתות העצביות שגרמו לשינויים האלה אצלם, הם סבוכים. ועד עכשיו לא היה לנו ממש את הכלים לגשת אליהם. השאיפה שלנו היא שעם הכלים החדשים האלה נוכל לייצר מטרות שיספקו איזשהו מענה לאנשים האלה. עכשיו, איך זה, זה אולי נשמע קצת מרוחק מהמציאות היומיומית של רובכם, אבל מה בעצם עם כולנו? זאת אומרת, לכולנו יש איזה שהם הרגלים שפיתחנו במהלך השנים ואנחנו אולי לא רוצים אותם, לא מעוניינים בהם. אני, לדוגמה, כשהכניתי את האוטו ובאתי לכאן, יצאתי מהאוטו, הלכתי כמה צעדים, נעצרתי, חזרתי, הייתי צריך לוודא שנעלתי את האוטו. זה כל פעם קורה לי. אני, הלוואי והייתי יכול לעצור את זה. אני חושב שאני מבין למה זה קורה, אבל זה לא מונע מזה לקרות שוב ושוב. מה איתכם? אחרי שיצאתם מהבית, נזכרתם אולי שבגז הייתם חייבים לחזור הביתה כדי לראות שקיביתם את הדוד, סגרתם את החשמל.
אתם עוברים ליד מראה, אתם חייבים לראות שהשיער שלכם מסודר ככה יפה. אתם כמוני צריכים לשלוף את האייפון כל שתי דקות כדי לראות שלא קיבלתם את האימייל הכי חשוב מברק אובמה, או שאולי איראן פתחה במלחמה על ישראל וזה מופיע באתר של הארץ ולא שמעתם. אני מקווה שעכשיו, כשאתם תבצעו פעולה אוטומטית כזאת, אתם תחשבו על המעגלים במוח שמניעים את הפעולה הזאת. תבינו מה קורה שם. ואולי תצליחו לחזק את הקשרים מהקורטקס הפרפרונטלי ולגבור על הפעילות האוטומטית הזאת שאתם מבצעים. פר המוח עושה עבודה לא רעה לרוב, הוא עושה אפילו עבודה מדהימה בלתרום לנו להתפתחות שלנו, ללמידה שלנו, אבל לפעמים הוא מפשל ולפעמים הוא מחזק דברים שהיינו מעדיפים שהוא לא יחזק. ודי נחמד לתפוס אותו במכשלה הזאת שלו ולתקן. אז בסרט שאתם עומדים לצפות, רקווים לחלום, דארון אהרונובסקי היטיב יותר מכל קולנוען אחר, לדעתי, להעביר את תחושת אובדן השליטה והייאוש שחווים מתמכרים, ואת הקלות שבה אפשר להידרדר במדרון החלקלק הזה. הסרט מאוד עוצמתי, ומובטחת לכם חוויה שלא תשכחו. תודה רבה. נראה לי שאני מתחיל להיות מכור להרצאות של עמי. לפני הצגת הסרט אני מבקש להודות ללישבע דובב על ריכוז השבוע הנוכחי, לרותי סושי מהמרכז שמובילה את הערב, לאלונה נרקיס שעוזרת לה וגם עצרה את התערוכה שנמצאת כאן. מסירות של כל האנשים האלה היא זו שמביאה להבשלה של ערב מוצלח, ואני מודה לכולם ומאחל לכולם המשך ערב מהנה. תודה רבה.